לא. כן, עשיתי את זה. מה? אבל רגע... לא, אני לא... טוב, בסדר, אני אעשה את זה. אני לא מתכוון לעשות את הסיבוב הזה עוד פעם אחת. את מי אפשר? この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。לא, זה לא יכול להיות. זה פוגס אהבה אגדי! יש! מצאתי אותו, מצאתי אותו! עכשיו סוף סוף אוכל להגשים את חלומי ולהשתתף באולימפיאדת הפוגים הבינלאומית. האולימפוגיאדה. אם רק אמשיך להאמין בעצמי ועבוד קשה, בטוח אצליח. כן עוד ישמעו עליי שום דבר מהעולם לא יגרום לי לבטא עוד שלמדתי בגן חובה סבי לימד אותי את המשחק הצית בי אני לא יודעת, מה כתוב בדף? דניאל גולדנפוג. שהוא? שהיא מבוקשת. מה מבוקשת? זה נראה כמו מבוקשת. היא נראית לי כמו ילדה בת 13, עכשיו לכי תעצרי אותה. אני? אבל... איך אני אפנה אליו? בניטרליות. אז, מה שלום מנו? קרה מקרה רצח, ובאנו כאן לעצור... לבצע מעצר. מקרה רצח? מי עשה את זה? אוף, לעזאזל עם זה. דניאל גולדנפוג, אתה עצור באשמת רציחת אדם שלכט. מה? רוצח. אבל אני לא... אמרתי לך, זו רוצחת. אדם מת? זה לא יכול להיות. חייבת להיות כאן טעות.
האם את מכחישה שלפני כשעה הבסת את אדם במשחק פוגים? מה פתאום? ברור שניצחתי אותו. אמנם זה לא היה קרב רשמי במיוחד, אבל ניצחון זה ניצחון. קרב לא רשמי, אה? אבל הוא היה מתחרה טוב. מה דעתך על השמועות שהוא היה מרמה? אוי, זה כל כך נכון. הסנוב השיר הזה היה עושה הכל כדי לנצח. איפה האמונה בלב הפוגים? אבל ברור שהוא היה מתחרה מעולה, ונגדי הוא כמעט לא רימה. זאת אומרת רימה הכי פחות. זאת אומרת לא רימה יותר מאחרים. זאת אומרת הייתה פעם אחת שהוא נשבע שהוא לא רימה בכלל, והוא אפילו נשבע בפוג הדרקון הלבן שלו. זה חייב להיות נכון. האם אתה מכחיש שהתגנבתם לזירת אש התופת המרחפת? אולי התגנבנו. היית אומרת שהזירה הזאת מסוכנת? מה פתאום? הגליוטינות לא באות, אלא אם כן מפספסים את זריקת הפוג בצורה ממש מזעזעת. וגם אז הן לא באמת נוגעות בצוואר. וכמעט שאף אחד לא נופל עליו. ואת דגי הפירנה מאכילים לעיתים ממש ממש רבות. לא בשחקנים, לא בשחקנים! מה קרה לאדם? את לא רוצה להגיד לנו. משחק אותה תמים. אבל לא עשיתי כלום! זכאות להשתתף באולימפוגיאדה. אני בחיים לא אשתתף בטורניר הזה, בחיים! עוד אחרי כל כך הרבה תחרויות. על מי אתה עובד? איזה סיכוי יש לאפס כמוך? אדם! אתה לא מת? אני הזיה, דביל. לא שמעתם על זה אצלכם במעמד הנמוך? יופי, עכשיו אני גם בכלא וגם ההזויות שלי מעליבות אותי. לא פלא שרצחתי אותך. יחסר אמצעים שכמוך, זה בדיוק העניין. לא רצחת אותי. אבל זה מה שהשוטרים אמרו, שרצחו אותך. נו, והם הראו לך גופה? הם הראו לך ראיות כלשהם? אולי אני בכלל לא מת, אולי אני סתם נהדר. כן, כבר שמענו כמה אתה נפלא ונהדר. לא נהדר, דביל, נהדר. אולי הם סתם לא יודעים איפה אני. אבל תראה איפה אתה, אפילו הג'וקים פה עניים. בסדר, הבנו איפה אני, והוא אני, וזה אני, וכולם עניים. אבל איפה אתה? לא רוצה להגיד לך. למה, מה אתה עשה לי? חוץ מזה, אני הזיה שלך, אני לא יכול להגיד לך דברים שאתה לא יודע. אם אתה לא מתכוון לעזור, אתה יכול פשוט... ללכת. ממילא אני לא באמת פה. משוגע, מדבר אל עצמו. יופי, מה יעשה עכשיו? גם כשהיום נראה סגריר, מבעד לעננים השמש תאיר. מה? גם אני יודע איך זה... איך זה לנסות ולהתמודד מול אתגרים בלתי אפשריים? להילחם בתחנות רוח, להשיט את הספינה בסערה, לחפש מחט בערימת שחת, ועוד כל מיני מטאפורות דרמטיות. מה קרה? הכל בסדר? הטילו עליי משימה חשובה, אבל אני חושש שכבר לא אוכל להשלים אותה. אנחנו די תקועים פה, אבל אולי אוכל לעזור לך איכשהו? אני בספק, אבל אולי. עליי למצוא מישהו. וכשאמצא אותו,
עליי להעביר לו מסר מאוד חשוב. את מי? עליי למצוא גיבור. גיבור שמו דניאל גולדנפוג. דניאל גולדנפוג? אני דניאל גולדנפוג. הנבואה. הנבואה צדקה. היא אמרה שאמצא אותך בדיוק כשהכל ייראה חסר תקווה. יש עליי נבואה? מגניב. בוודאי. אתה הגיבור האגדי. נושא הפוג. ויש לך משימה חשובה. לנצח בולימפוג ידע? יש, ידעתי. לא, משימה הרבה יותר חשובה. יש טורניר יותר גדול? אתה לא מבין, זה... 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 הרבה יותר חשוב מטורנירים או ניצחונות או הפסדים. חייבים לדהר את שמך ולהוכיח לעולם שאתה חף מפשע, שלא רצחת את אדם. עתיד כל העולמות מונח על כתפיך. כתפייך? ממש כאן. אבל מה אתה רוצה שיעשה? מה הנבואה אומרת? מועצת הסקנים, סקנים, שלחה אותי כדי למסור לך את הנבואה העתיקה. ציורי הקיר האלה הועברו מדור לדור, לאחר שנמצאו בתוך מאורת הדרקון הנורא, נורא אימוס. שהובס על ידי הגיבור האגדי סון גוקו. מדרגון בול? והנה הם לפניך. מי זה? זה אתה. זה לא נראה כמוני. מה? רק רגע. יותר טוב? אבל לא תוכל לעשות זאת לבדך. תצטרך את עזרתם של החברים אשר תמצא בדרך. תצטרך לעבור בין עולמות, להתמודד מול אתגרים בסכנות, ולגלות את האמת האמיתות, הנסתרות. אמיתות נסתרות? איך זה יעזור לי? אם הייתי אומר לך, זה לא היה נסתר. אל תפקפק בנבואה. עכשיו, תקשיב טוב. מה שעליך לעשות זה למצוא את האנשים האלה. כל אחד ואחת מהם נמצא בעולם אחר. אתה זוכר את הפוג שקיבלת מאדם אחרי שניצחת במשחק? בטח, הנה, הנה הוא. אוקיי. מה שעליך לעשות זה להקיש בו עם פוג הזהב האגדי 3 פעמים. ואז הנבואה תיקח אותך לאן שעליך להגיע. אתה חושב שתוכל לעשות את זה? בטח שאוכל. אם אמשיך להאמין בעצמי ועבוד קשה, בטוח אצליח. בטח שתצליח. אני מאמין בך. רק אתה יכול להציל את כולנו. כן! אז היום, איצ'ר יסתכל עליי, אתן קולטות, הוא יסתכל עליי. יוקו, איזה מגניב. באמת תסתכל? עם שני העיניים? אני כמעט בטוחה. למרות שמאחוריי בדיוק באותו הרגע, באו כמה בנות להיכנס את הבריכה. ומגומי הייתה עם בקיני, ולנצו כיפה החצאית. ומומוקו התנגשה חזיתית בחזה של הרוקה. אבל אני די בטוחה שיסתכל עליי. יוקו, זה כל כך רומנטי. אז, אתן באות מחר לפעילות של המועדון שלנו? אבל עדיין לא הגעתי למשקל היעד שלי. איך אני יכולה להשתתף? אני משוכנעת שיהיה בסדר. את בטוח שומרת על הדיאטה שלך כמו שצריך? אני ממש מנסה, אבל לא תמיד הולך לי. אני חושבת שאולי אני אפרוש מהמועדון. מה? את לא יכולה לעשות את זה. היית איתנו ממש מההתחלה. מועדון הסומו לא יהיה אותו הדבר בלעדייך. אוי לא. אין ראו שופעתי משום מקום. עכשיו אין בטוח איך שדו בי. מה את עושה בלי תלבושת בית ספר? מי את? אני... מה את עושה כאן? חיפשתי את... גם אני מחפשת את איצ'ירו! מה? אבל... לא אמרת שיסתכל עלייך היום? אבל זה היה לפני יותר מחצי שעה, ומאז הוא נעלם שוב. מה זאת אומרת שוב? ומי זה איצ'ירו? איצ'ירו הוא חבר שלי. אולי לא... יכול להיות שאנשים יגדירו אותנו ככה? אז הוא לא. אל תהיי חסרת רגישות. את לא רואה את האהבה העזה הפועמת בליבה? כמו פרחי אביב. פרחים פועמים. אבל הוא נעלם.
בטח הטוקויאמי הזאת. כל הזמן חוטפת אותו ומנסה לגנוב את ליבו. היא נוראית. נרשה. מגילה. דוחה. בת כלבה. אז צריך למצוא אותו. אני אעזור לך. יא, אז איך מודעת? איך קוראים לך? דניאל. אני קיוקו. גם אנחנו נעזור. אוקיי, את הלכי לחפש בבריכה, את הלכי לחפש בספרייה, ואת בואי איתי. אתם חייבות לברוח. מה קרה? זו מפלצת? לא, זה הרבה יותר גרוע. זה דקסמול. בוא להרוג את כולנו. אני הצלחתי לברוח. אבל הבחור המסכן הוא שם. בחור מסכן? זה בטח היצ'ירו. בואי. תשארי מאחוריי, אני אגן עלייך. אל תדאגי לי. מה זה? זה פוג הזהב האגדי. אין דבר שהוא לא יכול להביס. אוקיי. זה יעזור לנו אם ניתקל באוסף בולים תוקפני במיוחד. איצ'ירו, אתה חי! אל תתקרבי אליו, משהו לא בסדר איתו. מה קרה? חסרה לו עין? לחמי! לרון! לא, העין שלו עדיין שם. אולי לזיכרונות שלו, תחפשי נוצות. מה? אם אלה לא הזיכרונות שלו, אז מה זה כבר? זאת מתח טוקויאמי שגנבה את ליבו! אז הוא לא אמור להיות מת? אבל איפה היא כבר יכולה להיות? אני חייבת להביס אותה בשביל שליבו איבר הרגיש יחזור אליו. לא אשמי! לא רוב! לא נראה לי שהוא רוצה לעזור לנו לחפש. אם כך אין לי ברירה. לבדי כלואה בתוך מבוך שמתפטר ולפני קוצי ודי שאתה סובל אך גם הים נושק אל החוף מרחב מאיר לי את הרגשות בתוך ליבי ובדרך אל ליבך אני איבדתי את עצמי אך אני יודעת שנועדנו שוב ושוב להיפגש כי משהו בליבי רק את שמך שלך הרג אותה? איצ'ירו לא היה פוגע בזבוב.
אז אולי הדקסמול הזה, שאישה דיברה עליו. ולא יכול להיות שתוקיימי מתה. אם הייתה מתה, הכישוף היה נשבר, ואז ליבו של ליצ'ירו היה חוזר אליו. איך את יודעת? היא כבר מתה פעם? לא, המאסטר הזקן סיפר לי. המאסטר הזקן יודע הכל. כן. הייתה פעם אחת שחיית הפוג של חבר שלי מתה, אבל אז היא חזרה בתור חיית סביבון. ומאז הוא לא משחק איתנו יותר. זה נורא עצוב, אבל לפחות עם חיית הסביבון שלו עכשיו. אז גם את חושבת שתוקויאמי לא מתה. ואת חושבת שהיא תחזור אלינו בתור סביבון. יכול להיות? אבל הנה, תראי. זו הנבואה העתיקה שהמאסטר הזקן שלי נתן לי. את רואה? הנה אני. וזאת, זאת בתחת. וואו, צורק ירתיקים מוסיפים 5 קילו. את יודעת מה זה אומר, קיוקו? שכנראה יש לי עתיד בסור, יש! בטח שיש לך, אבל זה גם אומר שצריך להמשיך לעבור בין העולמות. ואם טוקויאמי עדיין בחיים, אז אולי גם אדם. כן, ואז אני אוכל להחזיר לי את שירו שלי טיבו. רגע, מי זה אדם? שלום, אב נכבד. הנני בנך הבכור, מתייצב לפניך, בבוקר אביבי זה, עם הדיווח השבועי. איילון צפון עמוס מחלף רוק אחת גלילות. מזג אוויר ימון, הנחלקית עם 20% לחות. אז אל תנהג בעניין העובש, אבא. אתה זוכר ששבוע שעבר סיפרתי לך שכל התרנגולות שלנו נטרפו על ידי שואלים? או שאתה שוב גנב אותם, אני לא בטוח. אבל שאין לך מה לדאוג, כי עדיין יש את שטר הבעלות על האדמה שלך ושל אימא. אז העניין הוא כזה, אבא, אני לא מוצא אותו כרגע. אבל היה שאתה הופיע גוונים חדשים בשיער. אבל תדאג, אבא, כי אמנם אין לנו רכוש, ואנחנו מתקיימים על אפת ודוחן, וחיים בפחד מפני אנושים. אבל לפחות יש לנו אחד את השני. יש איזה עוד משהו שרציתי לדבר איתך עליו, אבא? לא ראיתי את אשטר בזמן האחרון. למעשה כבר כמה שבועות. אבל אל תדאג, אבא. אני עוד אמצא אותו ואחזיר אותו למוטב. או שאחזיר אותו בצנצנת. בי נשבעתי. עוד אחזיר לנו את הרכוש שנלקח מאיתנו. אנשים עוד יאמרו ביראת כבוד את השם בוצו רכשה. ילדים יפסיקו לרוץ אחרי ברחוב ולצעוק, הנה מגיע סמוראי ביצה קשה. אני מצטער שנתקלתי בכם. אני בדיוק עורך פיקניק עם אבי. בואו, שבו, שתו תה ירוק. וואו, כל כך מנומס. נכון? אז רגע, איפה אבא שלך? אתם יושבים עליו. אני מצטער אם גרמתי לכם לאי-נוחות. הסיפור של המשפחה שלי הוא ארוך ומצער. שמי הוא קינו לבית בצורה עכשיו. בצורה עכשיו! אתה תשלם על מה שהאח הדפקט הזה שלך עשה! חתיכת גנב מלוכלך וחסר כבוד שכמותו. סמוראי נכבד, אם תנסה להיזכר במה שקרה ותחשוב על זה יותר לעומק, אני משוכנע שתבין שזה לא יכולה להיות אחי אשטה. למי עוד בכפר יש חרב בגודל של בית? אז אולי זה כן היה אשטה. אבל אני משוכנע שהייתה לו סיבה טובה. היי, מה זה? בצורה, כשאנחנו לא נספול יותר את האלבונות האלה. אנחנו ננקום את מותם של כל תושבי כפר על הירוק בידי אחיך. אשתה לא היה רוצח כפר שלם. אולי הם סתם ישנים. התירוצים הנלהגים האלה לא משכנעים אף אחד. עכשיו תחוש בזעם הנינג'ה. מתקפת צללים! יארח בראש ביבים, אוהב אדומה שכמותך. מה, עוד אחד? איפה החרור הזה שלך? אני אכיל בו את הקשיר. מה הוא עשה הפעם? הכלב המצורע הזה גנב את האוצר שלי. אז זה הכל? וגם הרג לי את התוכי? אז מה יש לך על הכתף? אני לא יודע! מה זה? מה זה? מה אתה מדבר? בסדר, בסדר. לא ציפיתי לאינקוויזיציה הספרדית.
אף אחד לא מצפה לאינקוויזיציה הספרדית. מי אתה? מספיק עם הדיבורים. מי אלה כל האנשים האלה? מה הם רוצים ממך? הם לא מבינים. אף אחד לא מבין. הדברים שעברו עלינו. בכל אשר אעשה יום יבוא על חטאו עוד יחסה יסולח לו, יישכח לו לעת יענה לכל שבתי לא לנצח, תשכחני אחי מהבית לפני כמה חודשים. אבל ריח העשן וקולות האנשים הצורכים נעלמו רק לפני כמה שבועות. אז גם הוא נעלם, וגם הוא היה רוצח פסיכופת. לא, את לא מבינה, הוא... אני יודעת שזה בטח יהיה לך מאוד קשה לשמוע את זה, כי אתה כל כך חכם ורגיש, והעיניים שלך נוצצות. כן! אני רואה שאתה והחיך הייתם מאוד קרובים, נכון? אני מניחה שמאוד אהבת אותו. בטח תמיד דאגת לו ושמרת עליו. בלילות החורף הקרים חיממת אותו. אני באמת מאוד מתגעגע אליו. אני יודעת, זה נהדר! מה שקיוקו מנסה לומר זה שגם אנחנו מחפשים אחרי אנשים שנעלמו בזמן האחרון והיו מסובבים על כל ה...
כאלה. ונראה לי שהם כולם נמצאים באותו מקום. אבל איפה הם יכולים להיות? סוגר עליי מכל פינה ההיגיון עבד מזמן שערות נקרא להם את הצורה אם רק נוכל לצאת מכאן מי שאין מזיון אומר בכלום ולא הבין את דין אחד הוא עוד יתחרט על האלבון ועל היום שבו היה לי הכל כמעט חוץ ממדליית זהב אחת התהילה ממני נלקחת זה עוד לא נגמר נראה אם תצחק גם מחר ראי שעל הקיר מי הילדה המושלמת בעיר? אני ראויה לקבל כוח אדיר בשבילי זה כלום כשאתה עוד אשרות ביקום מי שאיזה זמן אומר לי כלום ולא הבין את מי לחד הוא עוד יתחלה מבינים שלכל זה אין טעם אם עוגה רוצים אז צריך לשבור כמה עצמות הגנרל אומר שאין שלווה ושלום בלי סדר עם כל אדם ילך עם העדר זהו מקומו תחת המגפיים שלי שלו גם אם כרגע יש לי עזיקים אתם תראו שיש לכם רוצו אל תצפו לרחמים כי שוב שריד לא יישאר אני מריח פה תקווה לכם זו אשליה בפרט פעם מלכתם על כל העולם היום אתם חיות מחמד סתם חיות מחמד איזה מקום משונה. מימיי לא ראיתי בתים כה גבוהים. וציפורים מתכת משונות. מי את? אני חושבת שהיא מכאן. מה פתאום? אני באתי איתכם, ניו. מה שמך למתי? אני סושיניו. סושיניו? איזה מין שם זה סושיניו? לא סושיניו. סושיניו!
אני לא מבינה, זה בדיוק כמו שדניאל אמרה. אוף, רק סושי, בלי ניוניו. אני די בטוח שדניאל הוא בן. אז לא הבנתי, מאיפה אמרת שהיה? היא אמרה שהיא באה איתנו. אולי עם העולם של הקינו. אני לא ראיתי אותה מימיי. אבל אני חושב שהבגדים שלה די דומים לשלך. מדי בית ספר בכלל נראים ככה? וחוץ מזה... אוף, בבית הספר שלי כן היו מקשיבים ליניו. אולי גם היא מטיילת בין עולמות, והמערבולות שלנו נגשו אחת בשנייה. וחוץ מזה, דניאל היא בת! כולכן, ידיים למעלה, שאף אחד לא יזוז את המוקפים! זה מה שניסיתי להגיד לכם, ניו. מי אתם? מה אתם עושים כאן? אנחנו מרגלים, ידעתי. למה אף אחד אף פעם לא נותן לי לסיים את המשפט? חיילים, קוד אסירים למתקן העינויים. שם נגלה מי הם באמת. אבל המפקדת, הם לא אסירים, הם שבויים. אז מה? לשבויים יש מתקן מיוחד. עצרו! קחו אותם למתקן השבויים! אבל המפקדת, צריך למלא טופס שבי. נו? טופס שבי מלא בשלישות. אבל השלישות סגורה בימי שלישי אחר הצהריים. אוח, עצרו! לחקור אתכם זה יותר מדי טרטור. אני אחליט. תפריע אתם לגברים ונשים. הבנים לקרב, הבנות לעבודה. הבנים לכלא, הבנות למכבסה. הבנים לכדורגל, הבנות לפח הזבל. המפקדת, אני לא בטוחה. אוח, נו. קחו את כולם לכלא שש וזהו. אני בכלל רציתי גולני, אבל לא. יש לי תחושה של דז'ה וו. אוף, כל כך משעמם פה. כמה זמן נצטרך להישאר כאן? זה מרגיש כמו נצח. אפילו צו אדום לא בא לבקר. יש לי רעיון. חשבת על תוכנית? כמובן. הווה ונשנן יחדיו את סוטת הלוטוס הלבן. חזרו אחריי. גם כשהיום נראה סגריר מבעד לעננים השמש... הייתה פעם אחת שחבר שלי שיחק מול יריב ברבע הגמר של תחרות. ואז היריב שלו אמר לו, תיזהר מאחוריך, הנה ציפור! וחבר שלי לא הקשיב. ובסוף זו באמת הייתה ציפור, האש האגדי. ואז הוא מת. אני חושב שאנחנו יכולים להסיק מזה לקח חשוב. וואו. אצלנו בבית הספר לא היו משחקים משחק כזה מסוכן, יו. גם אתה בטח עברת אימונים קשים, לא קינו? כן. אלה היו הימים הטובים. אני זוכר איך אני ואשת היינו רצים בשדה ומשחקים יחד עם הקלות. משחקים. עם הקלות. כן, ואז אשת היה מתעצבן שהמקל שלי היא גדול וכבד יותר. אז הראיתי לו שזה לא הגודל שקובע, אלא המיומנות. זה גם מה שאני תמיד חשבתי. זה טוב שאתה מראה את זה לאח שלך. דניאל, גם את בקטע? אני לא מרגיש כל כך טוב. זה כאילו שמאות עיניים בוהות בנו מתוך האפלה. מי? השומרים? יש רק שניים, ניו. פחות מזה, דניאל הוא בן. מה? דניאל, תגידי לו שאת בא... אולי שקט שם! שוב עם הוויכוח הזה, אנחנו לא שומעים את הטלוויזיה. פספסתי משהו? לא, הוא עדיין מחפש את אמא שלו. למה הוא אין עובד בבית? מה זאת אומרת? כפית עצמים קיבצה אותו, ועכשיו הוא חייב להגיע ללאפנד, כדי שאמא שלו תמצא אותו ותהפוך אותו לילד אמיתי. ומה קורה בסוף? אל מת, ומשם זה רק מדרדר. איזה באסה! תגידי, משקה אנרגיה, זה היה פה כל הזמן? לא יודעת, אבל הוא ממש טוב. אני כבר מרגישה יותר ערנית. מהר! צמג אדום! צמג אדום! מה? נו! למה אתם מחכים? בואו! לאן? שתיקח אותנו לעבוד במכבסה? מה פתאום? אני בכלל... אתה יודע ששוב ינסו לגייס אותנו בכוח? מה? אני לא קשור אליהם בכלל... מה? גם לך יש מדהים. הם בצבע שונה לחלוטין. איך אתם יכולים לחשוב בכלל שאני באותו צד איתם? אני? באימפריית הרוע?
אימפרית הרע? ברצינות אבל, מי הם באמת ניו? ככה קוראים להם. אימפריית הרוע. אוף, אתם לא מבינים. אז ככה. אימפריית הרוע רוצה להשתלט על האנושות. אני לוחם חופש בצבא המורדים. באתי להוציא אתכם מכאן כי אתם היחידים שיכולים לעזור לי. לעזור לך במה? אנחנו מוכרחים לנטרל את המבול. את המה? זה נשק יום הדין של אימפריית הרוע. אין לנו עוד הרבה זמן, הספירה לאחור כבר החלה. כמה זמן נשאר לנו? השומרים מתחיל להתמודד. השומרים, בבקשה. חודש וחצי. בכל מקרה, חב למה. חבר'ה, בואו נעוף מכאן עכשיו. שיו, כמה הוא חופר זה? זה חלק מהתוכנית שלך, נכון? ליבו של כל אדם יש חור שחור ושמו כאב תמיד פועם תמיד הוא שם ובתוך צילו שבוי הלב אדם שהיום נראה סגריר מבעד לעננים השמש תאיר יש לפעמים ימים שכלום לא מסתדר יש גם ימים בהם פשוט לא בא להתעורר מה אעשה כדי להתגבר חתולים לא עודדו אותי הפעם ניסיתי שוקולד אבל זה לא ממש עבר יש שיר אחד רק הוא עוזר לי אם אשיר אותו מכל הלב תוך רגע קצר ילך העצב אשיר לי ללה גידו יום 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 אז יבוא חיוב בעוד אחד רגליים זזות לפי הקצב תשאירו ללה גידו גם אם זה מטומטם תהיו כמו כולם ששמים את הפוני על הצד עם שיר נחמד לא כיף לרקוד אותו לבד אם ירקוד אותו עם כל הלב תוך רגע קצר ילך העצב תשאירו נרדידו יום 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 כל אחד יכול לרקוד איתי קידם וחרש וגם פיסח תשאירו נרדידו תילי תמיד ריקוד משחרר זה המחבוא הסודי שלי ושל אמא שלי רק אנחנו יודעים איפה הכניסה יש רובוט ענקי שחונה בחוץ, ניו. אז איפה אמא שלך? חונה בחוץ. נו! כן. אז תודה שעזרת לנו לצאת משם. זאת אומרת, תודה שניסית בכל מקרה. זה בסדר, דנט לבית, סיפור כסופה וגדולה עם דברים שיוצאים מה... מרשל. כן, דנט לבית מרשל. זה בסדר, אני יודע כיצד אוכל לגאול את כבודך. איך? זה פשוט מאוד, אנחנו עושים את זה כל הזמן. עליך פשוט להתאבד. הנה, אני אעזור לך. כמובן שיהיה אחר כך טקס מאוד מאוד מכובד עם שבעה סוגים שונים של תה. ואני אביא אוגניו! כלומר, מה זה כל הרעשים האלה בחוץ? וואו, תראו את כל הרובוטים הענקיים האלה שם בחוץ. כן, לכולם יש אחד כזה. כבר מגיל מאוד מאוד צעיר, כשכולם רק רוצים לשחק במי רק על יותר חיילים של אימפריית הרוע, ושאבא שלהם יאהב אותם.
אבל הוא לא. הוא מכריח אותם להטיס רובוטים ענקים. כלומר, שלי הוא גנדלף ווינג מסוג מקרוני 1X די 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 די. זה ארוך? או בקיצור, אמא. אז אמא שלך חזרה בתור רובוט? זה הרבה יותר מגניב מסביבון. לא, לא, לא. אז ככה. כנראה שהנשמה של אמא שלי נלכדה איכשהו בתוך החומר אורגני שברובוט הענקי שחונה בכניסה. זה לפחות מה שאני הבנתי. אף אחד כאן לא ממש מסביר לי כלום. כלומר, זה יכול לקרות לכל אחד, לא? ברור! הייתה פעם אחת שחיית הפוג של חבר שלי נכנסה לתוך מקרר. יש הרבה שדים שחורים וגדולים שמתקרבים לכיוון שלנו? יש להם סמל כזה? כן. אין מה לדאוג, אלה חיילים של אימפריית הרוע. זה לא שהם הולכים למצוא אותנו או משהו. הם מקיפים אותנו. נו באמת, אין סיכוי. זה מחבוא סודי. לא אמרת שאימא שלך חונה בחבוא? אוי, אין תות שבב! אני חוזר, זו לא תרגיל, תות שבב! איך אבא כבר לראות יום? אמו של דן, שכמדומני עד לא מזמן לבשה צורת דמויית אנוש, החלה להצמיח כנפיים מהאוזניים. גבה משתנה לצורת משובה, ומתחילים לצאת לגלגלים מה... אמא של דן תהפכת למטוס! וואו! כמעט דרך עלינו, ניו. זה היה קרוב. או, זה נראה כואב. מה הוא עושה? נראה שהרובוט הוא סתם עומד ומחזיק מישהו, ניו. למה? תראו איזה מגניבה אמא של דן! היא מגזרת לרובוט ההוא את הצורה! עכשיו היא תולשת לו את היד, ועכשיו היא אוכלת אותו. הרובוט ההוא עדיין מחזיק את האיש. למה שרובוט ישתמש בחצי קשת? ולו יש רובה. ולזה יש חרב. והוא פשוט רץ עם מספריים עצומים! אני לא מבין למה הוא מחזיק אותו ככה, למה הוא לא פשוט... הנה, הוא מחץ אותו. אני חושבת שדת מנצח, ניו. הוא התפוצץ. סוף סוף מצא לי את המחבוא הסודי. דנט, אתה חי! לא, אני לא דנט, מי זה בכלל דנט? אני אלכס דימה. אבל אתה נראה כמו דנט ונשמע כמו דנט. מה פתאום? לדנט יש משקפיים, לי אין. איך אתם יכולים לחשוב שאני דנט אם אין לי את המשקפיים שלו? וחוץ מזה, אתם לא שמים לב לשינוי הדרמטי באישיות? בכל? בביטוי החיצוני של העיד? הוא גם חופר כמו דנט. הנה ניו, מצאתי את המשקפיים שלך. מה? איפה אני? מי אני? ואיפה קרה בסן דיאגו? מי היה ברוך ג'מילי? מי עשה ברוך ג'מילי? מה מקומי בעולם? האם העולם הזה אמיתי, או שמא כולנו מיץ תפוזים אחד גדול? מיץ תפוזים. דנט, זה הכל מאהבה. אני בסדר, אני בסדר. הצלחתי לעכב אותם, אבל בקרוב תגיע תגבורת. מה זאת אימפריית הרוע הזאת? מה הם עושים? העולם באמת הולך לחרב עוד חודש? מה הצבע אהוב עליך? אני אוהבת ארנבים! אני פשוט אסביר לכם הכל מההתחלה. אז ככה. עברו 515 שנה, ואז המלחמה הגרעינית הגדולה. בינתיים, נפטרנו מכל העגבניות הסגולות והמוטציות הדורשיות, רק עם את הקטע עם הזונגרים, אבל על זה לא מדברים. שמנו איש על הירח, שמנו התנחלות על שבתאי, שמנו קוף ואנדרומדה, ומאז אף אחד לא נוסע לשם כי הכל מולי קופים! אבל לא אמרת ששלחתם רק קוף אחד? כן, גם אנחנו לא הבנו. ואז חאפל בנו את הרובוט הראשון, חווה. חווה? באנגלית זה נשמע יותר טוב. וכך הסתיים העידן הפוסט-אפוקליפטי, והתחיל העידן הפוסט-אפוקליפטי, שמתאפיין בעיקר ב... עוד מלחמות! היום הרובוטים עושים הכל בשבילך. מנקים מגורך, מחפשים מגורך, אוכלים מגורך, ישנים מגורך, משכיחים עליך, שומרים עליך, עוקבים אחריך, רודפים אחריך, סוגרים עליך, יורים עליך, וחבל עליך. אך דווקא כשהכל נראה חסר סיכוי, קרה הדבר הכי פחות צפוי. מה קרה?
או. אז ככה קמה אימפריית הרוע. מה ככה? לא הסברת כלום. ככה קמה אימפריית הרוע. והתחילה לנקוט צעדים להגבלת אוטונומיה של הקולוניות וביטלה לחלוטין את האוטומציפציה במסגרת תורת הקונקיסטה והדעה את מסי היבוא, הייצור, הייצור, הייצור והייצוק והוציאה מהחוק את אנדרומדה. בגלל עוקפים? גם אנחנו הבנו. ואז הם עשו את הלא יעשה והמרד הגדול פרץ. מה הם עשו? והתחלנו להתקומם. מה הם עשו? כי אנחנו לא נשתוק יותר. מה הם עשו? כאן אנחנו מותחים את הקו. אבל מה הם עשו? הם הוציאו את ברווזוני הגומי מחוץ לחוק. מה? איך אני אעשה אמבטיה? וככה התחלנו את המהפכה, מרד המקלחות הגדול שנמשך בעצם עד היום. כי אסור לשכוח שבראש האימפריה עומד הגנרל, ובראש הגנרל עומד את המזכירה, ועל ראש המזכירה בוגר הכובע. אך דווקא כשהכל נראה חסר סיכוי, קרה הדבר הכי פחות צפוי. כן. ואז למאסטר הזקן שלי היה רעיון. למה שלא נגנוב את המבול ואז נפיל אותו? אז למה לא עשו את זה קודם? כי אף אחד לא ידע איך. אז איך אתה ידעת? המאסטר הזקן אמר לי. רק הגנרל יודע לעצור את המבול, ואם נפיל אותו, אז הגנרל בטוח יבוא אלינו, ואז נחטוף אותו, ואז המלחמה תיגמר. ונוכל להתקלח שוב. ומה קרה? אחרי שהפעלתי את המבול, המזכירה נעלמה. ומה עם הגנרל? עם המזכירה נעלמה, ברור שגם הגנרל. ומה אמר המאסטר הזקן שלך? גם הוא נעלם. אז מה עשית? ניסיתי להיעלם. לא הלך. בסך הכל עשיתי רק טעות אחת, עכשיו כל העולם ילך קיבינימט, אך דווקא כשהכל נראה חסר סיכוי, קרה הדבר הכי פחות צפוי. ו... כלום. אז גם הגנרל שלך נעלם. כמו טוקויאמי אשתה ואדם. זה כאילו שמישהו עבר בין כל העולמות שלנו וחטף את כל הרשעים. ואת אשתה. אוף, זה לא מסתדר. אני עברתי בין כל העולמות ואספתי את כולכם, ואפילו סושיניו בא ואין לי מושג מה היא עושה כאן. אבל שום דבר לא קורה, כלום. מה אמור לקרות? מה אמר המאסטר הזקן שלך? הוא לא ממש התעכב על פרטים. אל תדאגי, הכל יהיה בסדר, בטוח. כן, גם כשהיום נראה סגריר, מבעד לעננים השמש תאיר. מאיפה כולכם מכירים את החרוז המעצבן הזה? מהמאסטר הזקן שלי. הוא תמיד היה אומר לי את זה כדי להודל אותי. הוא מין זקן תימהוני כזה. כפוף, וצולע. תמיד הולך עם ברדס המסעות שלו. מה, אני לא מכירה אותו, ניו. זה ממש מוזר. זה נשמע כאילו כולנו מדברים על אותו מאסטר זקן. בואו נחפש אותו. אם זה אותו אחד שנתן לי את הנבואה, הוא חייב לדעת משהו. אבל איפה נמצא אותו? באימפריית הרוע, המאסטר הזקן מוצא אתכם. מאסטר! חיילים של אימפריית הרוע עומדים פשוט על המקום בכל רגע. אנחנו מוכרחים להיערך לקרב. לא יבואו שום חיילים. הם לא יהיו יותר. בשום מקום. אף פעם. לעולם. כי הרגתי אותם, לעזאזל, מה אתם מפגרים? מי אתה? דקסמול. אתה הולך להרוג גם אותנו? לא. הוא כזה חמוד, ניו. מה חמוד, מה? אני אוהבת אתם צעירים. צעירים? בן כמה את חושבת שהוא?
20 כזה ניו? ובת כמה את חושבת שעה? 35 ניו! אבל כל הזמן דיברת על בית ספר! כן, אני מנהלת שם. רגע, מי זה ברוך ג'מילי? אז, טוקויאמי. מה עכשיו? בא לפה הרבה? תתעלמי ממנו, טוקויאמי. לבחורה כמוך מגיע מישהו בדרגה הרבה יותר גבוהה. אוי, זה בסדר, אני הבנתי. לא צריך לקנא, יש מספיק ממני לכולם. תראו אותך, מר, אין לי שקל בשביל לקנות לעצמי בגד נורמלי. לאן בדיוק תיקח אותן? ארוחה רומנטית בבית המחוי? אם אשתה ימצא דרך להוציא אותנו מכאן, אני אלך איתו אפילו לבית המחוי. באמת? לא. איזה מקום נורא. למה הכל כאן כל כך עני? איי, טפטף על הרוני מהתקרה! תפסיק להתלונן, רכיחה. אנחנו עדיין תקועים כאן, והגנרל עומד ומחכה שתהיה מועיל. באיזה זכות אתה מרשה לעצמך להשתתות? אם זה כל כך מטריד את הגנרל, אולי תעשי את משהו? מישהו צריך לפקח עליכם. סליחה, יש כאן מישהו? הגנרל לא מוכן לסבול את התנאים האלה. הגנרל רוצה אוכל, הגנרל רוצה מיטה נורמלית. הגנרל רוצה מסיר איפור וקרם לחוט לפנים. אבא שלך גנן? אבא שלי זה סאורון. בנים, כולכם אותו הדבר. בסוף גם אתה תפגע בי, כמו איצ'ירו. ואז אני אאלץ לקחת את הלב שלך. אוי, בובי, זה בסדר, את תמיד יכולה לבוא ולקחת... איך, לא ככה, תפוי, יאי! מי זה איצ'ירו? לא שאכפת לי. איצ'ירו הוא החבר שלי. כלומר, אולי לא. יכול להיות שאנשים יגדירו... הלו, אמרתי שלא אכפת לי? ואני אמרתי שתסתמו את הפה! בחיי, שאני מקוף מטומטמים. חותכם טומטמת! המקום הזה מגעיל, תוציא אותי מכאן! הגנרל לא מרוצה מטון הדיבור שלך! זה לא אמיתי? מי אתה חושב בכלל, אה? אני מי ששם אתכם בכלוב. קולו של מסור, כי הנה הוא בא. המבטים היו מושפלים, התריסים הוקפו ואת שמי קראו בימה. וכשבא אל מולי גיבור ובידו פיקיון וקרא, התכונן לקרב דקס המול. שנינו ידענו שעוד היום את חייו יגמור, אך כללו רעדו ידיו. אבל תסתכלו עליכם, אתם חבורה של מי יעז לעמוד נגדי? איך זה קרה? איך כך נהפכתי להיות שמרטב שטיפשים? מה קרה לך? דקס המול, איך יכולת הכל לאבד? דקס המול. פעם היה לי עולם בו שדות ירוקים ושמי כוכבים. כל גיבור היה אמיץ ללא רבב, ומה יש עכשיו? הם לא שווים אפילו קרב. כאן בין החובות הבוערות של עולם, לו היה עוד שם אז הייתי בעצמי מוחק אותו ומת מאושר, ועכשיו לא נשאר לי דבר. אתה יודע? לי זה נשמע כמו אוי אוי אוי! אז בוא נתלוש לך את אור הטוף ונראה איך זה יישמע לך! אמרתי לכם שאיילון יהיה עמוס. היינו צריכים לפנות שמאלה בעל בקרקי. דניאל. אדם! אשתה. קינו. אבא! אוי. מה, לא סיפרתי לכם? טוב, אז ככה. זה עוד לא שרשמית, אבל התיאוריה שלי... טוב, די!
זה מה שחסר לי. עוד כאב ראש. תמו המשחקים. שחרר את אחי אשתה נוכל שכמותך. ומה איתנו? כן, זה רעיון לא רע. אני חושב שלא. אנחנו לא נוותר. אנחנו נביס אותך דקסמול. בהצלחה עם זה. מי מכם רוצה לא לוותר ראשון? לא, יצרו! לפתור בעיות בעזרת הלימוד זה לא מה שהמאסטר הזקן לימד אותנו. אז למה תמיד עושה את זה? אתם לא רואים שמתחת לכל החזות הלימה הזאת ובסך הכל ילד בודד ועצוב שמחפש אהבה? דווקא לא. אבל זו תיאוריה מאוד מעניינת. רוצה לנסות שוב? מה? אני לא שומע! קיוקו, מה עשית על המנוול? איך אתה מעז לתקוף נערה תמימה שרק רוצה להביא בשורת אהבה לעולם? או קיוקו, אל תעזבי אותנו. לא רק די חזק מספיק כדי להגן עלייך. איך הרשיתי לעצמי להתבונן מהצד ולתת לך להתמודד עם הרוע לבדך? איך נתתי לך ללכת לפני שאמרתי לך את אשר על ליבי? או קיוקו, פריחת טוב דבן, שעתה לאיתה על אגם הקפוא. ויכולתי רק לשמוע שוב את קולך. או קיוקו, תגידי משהו. משהו. לא נותר לי אלא לקחת את חיי שלי בכדי לחפר על ה... כמה שמעת? או קינו. ירח שט בשמיים ונושק לו לכוכב בין המים. אני אבניך את כל מה שמסתתר בלמך. עיניך זוכות אין אורות רק אותך. אני לא הרגשתי כך אף פעם. קיוקו זו הבטחה לעולם לא אבטר ואוכזב אותך יותר. לעולם לא אתחנה ואבגוד בך. לא אגרום לך לבגוד, לא מרהיב רע עוד. לעולם לא אשקר ואפגע בך. כפיים אבל. כן? תכף אנחנו נמחא עליך כפיים. עם כלי נשק. מה זה אומר בכלל? זוזו אחורה חברים, אני ואימא נטפל בו. אין לו שוב סיכוי מול רובוט ענקי, אני אמחץ אותו ושכחתי את הרובוט בבית. לא חשוב. אני לא ממהר. אם אתם רוצים אני יכול ללכת, להכין תה ולחזור. לבדוק נוטיפיקציות בפייסבוק. אתה לא הולך לשום מקום. משימה מרושעת שלך מסתיימת כאן ועכשיו. אתם אפילו לא יודעים מה היא. זה לא משנה. אנחנו נביס אותך דקסמול. לא, דניאל, זוזי אחורה. זה קרב שלי ושל כינור. עלינו לעשות זאת ביחד. לבד! זהו? אתם מוכנים? בטוחים שאתם לא רוצים גם איזה חיבוק קבוצתי לפני זה. לצייר סמיילי חברות על הידיים שלכם. משהו. גם כשהיום נראה סגריר. מבעד לעננים השמש! זה המשפט שלי! איזה מגניבים הם! תראו את החרב של קינו סמה! דקסמול לא קלקל לי אותך, נכון? סוכות! אתה נראה אפילו יותר גבוה מבאנימה! אני חייב לכתוב על זה בבלוג שלי! מי אתה? קיוקו צ'אן! קוי! יואו, יש לי את כל הפיגרים של... יואו, זה התלבוש מעונה השלישית, נכון? יופי.
מקסים, סוגוי אפילו. קיבלת את הצעצועים שלך, אני יכול ללכת כבר? עוד לא, יש עוד כמה דברים שאני צריך שתעשה. זה לא מה שסיכמנו. עשיתי את כל מה שביקשת, הבאתי לך את כל הרעים ואת כל הטובים. מילאתי את החלק שלי עכשיו, תשחרר אותי כבר. ולאן אני אשחרר אותך? מחקתי את העולם שלך, זוכר? עשיתי לו אינסטול. וגם שרדתי את הדיסק. אתה, כשאני אסיים איתך, אפילו... יודק סמול, אל תהיה כזה. לך יש מקום של כבוד. אתה על השולחן ו... וכל השאר על המדף. הייקו, הייקו, כנס לקופסה. אבל סושי לא רוצה להיכנס לתוך קופסניות. יא, סושי צ'אן. אוי, תקסמול, היית צריך. סושי צ'אן, את חמודה מדי בשביל קופסה. די שבוע, הכל יהיה בסדר. אפשר שוקולד ניו? כן, כן. וגם ארנף ניו? יואו, תהיה כסות קאווי עם ארנף. בטח שאפשר. בואי, בואי, בואי. את תשבי כאן ואני אביא לך ארנף. אין קייק, ניו? Wait, like, what just happened? Dude, this is so awesome! You mean weird. Well, don't just stand there. Get us out of here. Yeah, Kino. Ferdinand, don't take that tone with me. Why is he calling you Ferdinand? Your name is Ferdinand. Wait. Fur. Haha, you have such a poor name. Oi, mi abaka shelcha tzar kaftor adibuv? Efa shelat sheli? Seriously? Ferdinand? Are you kidding me? ככה זה בסדרות של שנות ה-90. תמיד משנים את השמות, אבל אף פעם לא דמויות הראשיות. הזכרתי למה אני לא מקשיב לדיבור. טוב, אז היה צחוקים, אבל... אדם, בוא הביתה. כולם חושבים שרצחתי אותך, ויש לי אולימפוגיאדה לנצח בה. זה מה שאתה חושב, מר צווארון כחול. אתה... אוח, שקט. אתה לא תחזור הביתה יותר. אף פעם. לעולם. כי הרגת אותו? לא, כי אוזני חתול פה לא ייתן לך. מה, אתם רוצים ללכת הביתה? אתם לא רוצים להישאר כאן איתי? לא. אבל בחוץ אתם יכולים להיפגע ולהישרט ולהרס. ואתם כל הזמן נלחמים אחד בשני. פה הייתי ערה, קלאב וואן דה פיסו! בגיל שנתיים, טסה לבנות, דוקים זה אאוט, מדברים על גורביקסי אמריקאים. אף אחד לא סלב שקרקן וסטופר בן המשפיים. TNB היה נחמד בשבוע, למה כך מדהים, עשו לי טובה. התשובה הייתה מולי כל הזמן, גיליתי את יפן. זלדה הייתה כללית עובד רוקי, פיינל פנטסי וקריוקי, אריגאטו בו בצוגוי, לפעמים אפילו יאוי. אוקלוי, נתנדו בסושי, PSP וגם פרמקושי, מי קפה, כי הבנה ושינג'וקו. איזה כיף להיות אותקו. בוגים וקלפים כבר יש לי מיליון, יולה פיגרים אין מקום במדף, את השאר אני מחזיק בגרטונים, ומוכר אומר לפריים ולחיים ופחיים נכנסים. אין לי עצבים לתפור להיות קוספלי, למה להיות DVD מפגר? הוא לא רוצה להיות סתם עבודות אקו, אני אהיה אחר, מגניב הרבה יותר. לכולם יש אוסף בנאלים, יש משהו פנומנלי, לא אומר שדייס שטותי זה הדבר האמיתי. כל הגיבורים עם כריזמה, כל הרשעים עם הכריזמה, פה תישארו איתי לעולמים. לא יפגע בכם שום אויב, לא תסבלו מכור הכאב. צבעים אני קצת ידודי, לא תישארו איתי. זה באמת מוזר איך שאף אחד לא מבין. איך אפשר לראות דברים יפים ונדירים ולא לרצות לאסוף את כולם? דניאל, בצד של מי את? קיוקו, זה לא עניין של צדדים, של טוב או רע, ימין או שמאל.
חומוס הטחינה. הנה, תראה, זה פוג הזהב האגדי. הפוג שיש את 1,000 ספינות. הפוג שעליו נכתבו כל סיפורי פוגי. כן, כן, זה הפוג שנברא על פסגת האולימפוגוס. הפוג שענק אמיתי, פוגמיתאוס, העמיק לנו שוב בהשראתו הומצא הכלכל. אז אתה באמת מבין? כן, אני יודע הכל. אני מעריץ אמיתי. אה, באמת? אז אם אתה כזה מעריץ אמיתי, אתה בטח יכול לומר לי. אני בן או בת? אבל זה מעולם לא אושר על ידי היוצרים, ובוויקיפדיה הם עדיין מתווכחים, אבל רגע, זה אומר שאני יכול לעשות היסטוריה, רק אני יכול להביא לפנדום את האמת. לא כל כך מהר. אתה רוצה את האמת? אז זה הזמן לדו-קרב. אם אתה תנצח, אני אומר לך כל מה שתרצה לדעת, אבל אם אני אנצח, אתה תשחרר את כולם. סגוי, הזמינו אותי לקרב פוגים. אוקיי, אני מסכים. אני לא מסכים. אתם באמת מוכנים להמר ככה על החיים של כולנו? ועוד במשחק פוגים? אלה, היה לו, או לה? רובוט ענקי. אבל תראו באיזה גודל הדברים האלה. זה בקושי ננו צ'יפ. דן, אל תגיד את זה. אנחנו חייבים להאמין בדניאל. תאמינו בלב הפוגים? רגע, אז אנחנו מאמינים בדניאל שמאמינה בלב הפוגים, או מאמין? תזכור את מה שהמאסטר הזקן אמר. אם באווזים הקטע צרבת, מה יגידו איזו... חלס עם המאסטר הזקן. מה, זה לא ברור שהמצאתי את הכל? זה נשמע לך הגיוני בכלל. זה מין מוסר הסכל, אפשר להבין מברווזים עם צרבת. למען האמת זה די פשוט, אם אתה לוקח בחשבון את כל... אבל דניאל אמרה שיש נבואה. אה, באמת? אם דניאל אמרה, אז דניאל בטח גם יודע. גם את זה המצאתי. אבל לא מניו. עד שנגררתי בין כל העולמות העלובים שלכם, ואספתי את 4 הדפוקים שם, אדון פוקי נזכר להגיד לי שהוא רוצה גם אתכם. שאני אעשה את כל הסיבוב הזה עוד פעם? מה, משעמם לי? אז מצאתי איזה פרייר שהלך במקומי. איזה פרייר? זהו, הכל מוכן. לא משנה. בוא נתחיל. אפשר פשוט להרביץ להם וזהו! שקט, פרדיננד. אלה הפוגים הכי יקרים באיבאי. נשארתי 3 ימים רצוף כדי לזכות בהם. זה נורא נחמד, אבל יש משהו שאתה לא יודע. מה? אתה בעצם ימני? לא, אני דמות ראשית, ודמויות ראשיות תמיד מנצחות. מגן ניצחון! מתקן בנברה, תורו מצרות רב נצחים! אבל זה החבר שלי, איך הוא אתם? טוב, נו. אנו לא ניכנע, נילחם יחד. נלך עד הסוף, וכשנגיע אז גם נהיה להצליחה, לעתיד יחכה למתי. אין ריקים, נתלוש כוכבים, וליבנו יזהר, ויקרא לנו לרוץ אל המחר. אנו שני צדדים של אותו מטבע.
שלך